שלום. מתפרץ הזרם של המיילנות המצטרים. אבל כשאתה לא רואה, מסודות עצמיים גניזים, בתור כל מצווה, בתור פרט של מצווה, מן הדור ומתור המצווה. זרמים עצמיים, מביא נוסל בספר אורות התקופה. אומרים כולה, הטוב. יש לי נר, יש לי איפה יותר. נוסע גם לי, מרושים על הגזרת. לא זו מתקרה בפיתים. כך בכל מצווה, יש מיליון מיליארד. ‫אורות דיבר. ‫אני מדובר, ‫כל הסיבים, ‫מעשים בצורה. ‫המצוות הן מעשים. ‫כלומר, זו המצוות בצורה. ‫כדי למה מצוות זה דור? אם יש דור מוסרי, מסבירים לו שזה מוסרי, כמו בספר גנבות האדם. אם זה דור שהוא עורך סדר מוסמר, מסבירים לו שזה סדר. אם יש דור שהוא לאומי, מסמין, דיבורים, ואיזה הרבה שם נכון. לא. דיבים בלים, נכון. דיבים בלים. הרב. אריסטוטל. הרב. דיבים.
וכאילו, הדור הזה לא מבין את זה. אני מתאמין, בתור הדור. אז הרבית עכשיו בפרק, אני לא אמרתי שאנחנו זה גדול. אפשר לומר הרבה שטויות ברבית. אני מסביר לבר את התורה, בספר, זה נקרא תמיד. ציורי שכל, המתנפים, וזה טוב, אבל מה אני אדבר? תמיד בקצת, זה פירוק, פירוק קטן, גם פירוק קטן זה שווה, הכל שווה. אדם הוא נקיקה עצימה נוראה, מישהו מחייך אליו חצי שנייה, אבל בשביל זה פרק. ניסוי נקרא, תחשוב, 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 אפילו, לפי זה, לברוש, אם זה טעם המצווה, זה לא שווה. ‫היא תזמינים שמירה, ‫תבואו שכאלה לצפות. ‫אבל על זה, לא נכון. ‫יש שווה הרבה נכון, ‫אבל זה לא. ‫ופה, אז מישהו לא יכול לתבוד. ‫אין מהם. פועלות בעולם ובעולמים בנתיבים לא מודד כמו שאני שמר לא נדע מפים דברים לא מודד למשל אני דיבר על זה, אני חושב שאני, אני חושב שאני, אני חושב שאני,
נבין עקום ונביא חורבן. נכון, אנחנו לא מבינים סתרי תורה, אנחנו יודעים שיש סתרי תורה, שיש סתרי מצוות, וכל מצווה פועלת פעולות מופלאות על האדם, על האומה ועל העולמים כולם. אבל אם אתה רוצה לשכנע עם ישראל, חילוניים או דתיים, למעשה לשליש ולרביע, שיש סודות במצוות, וכלשהו הוא מסכים לשמור שבת, אתה צודק, אין ברירה. אבל מי שמאמין בשם, מאמין שיש סודות. כי סוד סודי הסודות זה ריבונו של עולם, שהוא מחיה את כל ההוויה
לא רואים אותו ולא שומעים אותו, חוץ מנביאים, וגם נביאים זה חלקי. אז המפתח היא אמונה בשם. אמון השם הוא רזי, הנשמה היא רזית, והמצוות הן רזיות. כלומר, להחזיר עם ישראל בתשובה, צריך שיקיימו מצוות, שיאמינו בשם. מה, אז בינתיים לא נגיד להם לשמור שבת? ודאי נגיד להם, זה נקרא עזרה ראשונה, מד"א. אבל בסופו של דבר, צריך להאמין בשם. צריך לשכנע על מציאות השם. זה המפתח של הכל. זה תוכן המאמר הבא. וזה גם תוכן ספר עדר היקר. ספר עדר היקר ועקבי, ולא עדר היקר, עקבי הצאן. שני הספרים האלה הם שני הספרים היחידים שכתב הרב קוק. ספרים מופלאים, שהנושא שלהם, איך מחנכים את עם ישראל. איך מחזירים בתשובה את עם ישראל. מכון לחזרה בתשובה. אז קודם כל, תנאי ראשון, שאתה בעצמך תחזור בתשובה. עזוב אחרים, עזוב, עזוב. תחזור אתה בתשובה. מה אתה אומר על החרדים שיש עימותים ברחוב עם המשטרה? אני לא אומר כלום. יש שם רבנים שאמרו להם. מה, אני אתחיל להטיף מוסר לאחרים? תטיף מוסר לעצמך. תמיד יותר נעים להטיף מוסר לאחרים, ככה אני מרגיש שאני שווה. שתוק, אידיוט, תקן את עצמך. למה? אז ספר עדר היקר זה להסביר שאדם צריך לעשות תשובה, שאדם צריך להיות מוסרי, שצריך להיות טהור, שצריך להיות קדוש, אחרת אתה יכול לדבר כל מה שאתה רוצה, בטל ומבוטל. אתה יכול להסביר אלוהים וזה, זה ממול לא יאמין מילה אחת, כי הוא רואה אותך. אז מה זה עושה? זה תוכן הספר עדר היקר. הישיבה זה לא רק כדי שתדע, זה גם בשביל מידות טובות, יראת שמיים ולהתעלות. בית, ספר עקבי הצאן, שמתחלק לשלושה חלקים. חלק ראשון, שבעה פרקים. חלק ראשון, מאמר הדור. אתה צריך להכיר את הדור. אתה מורה בכיתה, יפה מאוד. לפני שמתחילים הלימודים, משה ברגר, אתה מוזמן אצלי בשעה שלוש. יושב מול התלמיד, מה שלומך התלמיד? מה אתה אוהב? מה אתה לא אוהב? מה קורה בבית? מה עם ההורים שלך? מה עם החיים? איזה מקצוע אתה אוהב ללמוד? מה, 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 מה? שלוש שעות, שיכיר אותו. צא לשחק בחצר, תקרא לחיים בוקובסה. שלום חיים. מה שלומך? מה, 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 מה? אתה צריך להכיר את הדור. עכשיו, הדור הזה הוא מורכב, בעיקר, מחרדי ומחילוני. קודם נסביר לחרדים מה זה חילוני. הם לא מבינים מה זה חילוני. מה אמר הפחד? מה אמר העונג ושמחה? מה אמר המחשבות? הפחד. החבר'ה האלה, החילונים, הם לא מפחדים משום דבר. עונג ושמחה. החבר'ה החילונים האלה, הם אוהבים להתענג ולשמח. מאמר מחשבות. החבר'ה האלה, הם אוהבים לחשוב.
חושבים כל מיני דברים. הבנתם? זה מי שנמצא מולך. הבנת, אדון חרדי? עכשיו, אדון חילוני, בוא, נסביר לך מה זה חרדי. איי, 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 איי. זה הרבה יותר קשה. אז חרדי זה אדם שיש לו דרישת השם. הוא רוצה, הוא מחפש את השם. הבנת, חילוני? טוב. הוא דרש את השם, כן. טוב, אני מבין, אני מבין. טוב, זה פרק קצר. עכשיו, אסביר לך, מה זה השם? זה מאמר דת אלוקים. קילומטר. לא יודע מה... להסביר מי זה השם אפשר שתי דקות, כמו הבדיחה, פשוט אס-אמס, הרב, אולי אתה יכול לחזור לי, יש דבר שמטריד אותי, שאלתי הרבה אנשים והם לא עזרו לי, יש אלוהים? תשובה, כן, תודה הרב, עזרת לי הרבה, זה לא הולך ככה, לכן מה אמר דת אלוקים? להסביר מי זה ריבונו של עולם. אחר כך מה אמר עבודת אלוקים? עבודת השם, מצוות, זה פרק גם קילומטר. שלושה ברקים, להסביר לחילונים מה זה חרדיות, דרישת השם, דעת אלוקים. אתה, בואי לחרדי, אתה יודע מה מעניין אותו? מה מעניין אותו? מעניין אותו לא לפחד, לשמוח, לחשוב. הבנת? רב חרדי? כן. עכשיו, רב חילוני, אתה יודע מה מעניין אותו? לחפש את השם, לדעת את השם לקנית. בוא חרדי, תעשור, תעשור. עכשיו אני אסביר לך מה פירוש, הוא לא מפחד. אתה לא מבין, אתה לא מעריך. עכשיו אני אסביר לך מה זה שהוא רוצה עונג ושמחה. זה לא סתם איזה. גט, גט. עכשיו אני אסביר לך מה זה מחשבות. חושב ורואה גיוני. עכשיו בואי נה, חילוני. נסביר לך מה יש בראש של החרדים. זה עבודה קשה. הרבה יותר קשה לך. לכן, הכל מתחיל באמונה בשם. מתוך אמונה בשם, מתוך עבודת אלוקים, מתוך דת אלוקים, יש עבודת אלוקים. דע את אלוקי אביך ועובדים. נחזור לדברים יותר פשוטים במאמר שלנו. בתוך המצוות יש זרם חיים רזי נסתר. הנובעים ממעמקי המחשבות העליונות. שנצח ישראל חי בהם. נכון, אתה לאומי? כן, ודאי. כל עוד בלכת. עכשיו, אתה לאומי. אתה רוצה שעם ישראל ייגמר? כמו שכל העמים נגמרים? כמו שפעם אמר נשיא ארצות הברית, אתם מדינת ישראל, תפסיקו לחלום על מדינה גדולה. אפשר לחשוב שהיא גדולה. פיצי. אי אפשר לכתוב ישראל על מדינת ישראל, זה גולש על הים. שש מילים, שש אותיות. ישראל, חמש אותיות. זה גולש על הים.
על כל בנים. ענו לו שני רבנים. Sir President, אנחנו יודעים שאתם מתערבים לנו מה לעשות. אבל שאתם גם מתערבים לנו מה נחלום. זה מעניין. אם כן, אנחנו יודעים לכם שאנחנו נמשיך לחלום. ב-2000 שמה חלמנו, ושוב השם שיבת זיין וכל מין. ועכשיו זה מתקיים. מתחיל להתקיים. וכשזה יגמור להתקיים, כשזה התחיל, כשהתחלנו לחלום, עוד לא הייתם קיימים. וכשזה יגמור להתקיים, כבר לא תהיו קיימים. יפה מאוד. שני רבנים שיודעים אנגלית, כמובן. Yes. אם כן, אבל עם ישראל הוא נצח. והמצוות זה המזון הרוחני הפנימי שעושה את עם ישראל נצח. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. כי לא אדם הוא לנחם. עליות, ירידות, משברים, קשיים, זה נאמר לשאול, קרא השם את הממלכה. רגע, רגע, אז מה יהיה? יהיה, בלי שאול יהיה. שאול, יש לך כוח גדול, התחיל. אבל יש עוד פתרון. יש דוד, יש. נצר ישראל לא ישקר לנחם, כי לא אדם הוא לנחם. אתם רוצים שיבת ציון בניין הארץ. אתם רוצים שנצליח פה משהו שיחלה או משהו נצרי? זה ודאי משהו נצרי. אם זה משהו שיחיה ויחלה, אז בשביל מה כל מסירות הנפש? נגור באמריקה. שקט ליהודים שם. יכולים לעשות מה שהם רוצים. לא, אנחנו רוצים נצרי. השרים המעשי יצא. ובתוך החיים הגלויים הנעשים לעינינו. אבל תראה, מה שאתה אומר זה יפה מאוד, תודה רבה, אבל זה לא מה שהביא שיבת ציון לבניין הארץ. שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, זה לא בגלל שחשבו מעשה יצירה שבתוכם גנוזים, מעיינות נסתרים, למען נצח ישראל. אבל אני אתן תראה את זה מקשקש. הייתה תנועה ציונית, רצינו להיות לאומיים, רצינו מדינה, רצינו לברוח מצרות הגלות, לכן הכל זה נעשה. מה? ממציא דברים. אתה טועה. בתוך החיים הגלויים הנעשים לעינינו. בזמן הרב קוק, מה היה נעשה? עוד לא היה מדינה, עוד היה צבא. אבל כבר היה בניין הארץ ושיבת ציון והתעוררות לאומית, המוצאים את מקומם בצורה של סוכה דלה. בקושי גם היהודים בארץ. בקושי ישו בארץ, וזה טורקים מבלבלים במוח, ובריטים גם, לא יודע מתי נכתב המאמר הזה, וסוכה דלה. למה הוא קורא לזה סוכה? כי אנחנו אומרים, יקים לנו סוכת דוד הנופלת, סוכה מסכנה וכל וכל וכל. התוצאות, בינתיים. הזרעונים, פרצת המלחמה שנת תרעד. כנראה נכתב לפני מלחמת תרעד. מלחמת עולם הראשונה. קיצור לפני 100 שנה. תרעד. את לפני הבריטים, הטורקים. הסוכה דלה.
מלאה מסכנות חומרית. זה בקושי יש מה לאכול, וזה הכל פה מסכן. אחד חלוץ כותב להורים שלו. הורים יקרים, אל תדאגו, אל תדאגו לי. פה כל יום חג. כל יום אוכלים כמו ביום הכיפורים. כל יום יושבים כמו בתשעה באב. כל יום מתלבשים כמו בפורים, וכל יום ישנים כמו ליל שבועות. כלומר, המצב היה דל מאוד. מסכנות חומרית, בקושי מה לאכול. במלחמת העולם הראשונה, הופסק הכסף להגיע לארץ מכל מיני תורמים בגלות. אנשים מתו מרעב, מתו, במיוחד ילדים. לא מה לאכול. הסתובבו בסביבות ירושלים, כתבו צמחים, חובזה, יודעים, זה צמח כזה, עגול, שדומה לשטיין. וזה מזה אפשר לעשות משהו. וגם מסכנות רוחנית, כמו היום, מפוצץ ישיבות, ותורה, וקדושה, ורבנים, אז זה ידל מאוד. כמובן, ישבו פה גאונים, ודאי, אבל לעומת הגאונים שבגלות, זה לא, לא היה הרבה. הרב הראשי לצה"ל השני, הרב מרדכי פירון, סיפר. עליתי לארץ בגיל 16 משנת תש. אז היו בארץ 3 ישיבות. בכל ישיבה 20 תלמידים. באתי לישיבה מרכז הרב. כל ישיבה היו 20 תלמידים, 10 רווקים, 10 נשואים. 10 נשואים מתוסכלים על הראש. מה יעשו בחיים? 10 רווקים מתוסכלים על הראש. זה הצפי שלנו להיות כמו האברכים האלה. אז הייתה בדיחה עצובה. ראו בחורה צולעת, קמו לפניה. למה? כי אפשר להסתחתן איתה. מי יתרתן איתה? אברך, כי אין לו ברירה. אם כן, היא תהיה רבנית. רבנית, כמי לפניה. אז ניקום כבר עכשיו. הוא אומר הרב מרדכי פירון, שאלתי את הרב ציודה, מה מיוחד בישיבה שלך? ככה שואלים בשיעור א'. הוא ענה לי, זאת הישיבה של הכהן הגדול. אמרתי לו, זה ממש לא נראה ככה. רוחו של הכהן הגדול נושבת. ובסוף היו 20 ו-80 ומאות, ונולדו מהישיבה הזאת. מאות, מאות, אלפים, אלפים, אלפים. אבל אז היה דל. דל מבחינה חומרית, דל מבחינה רוחנית. אבל לא משנה. זה הגלוי. זה הגלוי. השבה לתחייה, היא שבה לתחייה. האומה הישראלית קמה לתחייה. אבל תראה בזה קטן. גם התינוק הוא קטן. שמים אותו בכיס. אבל קטן גדול יהיה. על ידי כוחות פעוטים, גם החבר'ה עם חצי גרוש בכיס שקונים שליש אדמה ובקושי מצליחים לעלות, הכל דל, הנדחפים על ידי רעיונות עמומים.
רעיון הציוני. מה אתה מתכוון? רעיון הסוציאליסטי. מה אתה מתכוון, סוציאליסטי? רעיונות לא ברורים. הרהורי לב. מלאים מחשקים. אז זה מחשקים. נורא בגלות. וקצפי ייאוש. הגלות זה עבוד. כולם אנטישמים, כולם רעים, אין דבר במה לעשות. טוב, נו. נחפש מקלט. מקלט מדיני. מקום שקט, מקום נחמד. ומודלחים. רקוב. בדלח. של כפירה ונטיית רשע. אנשים בונים את הארץ, כופרים, וגם נטיות רשע. אבל הם עולים לארץ, וזה בסדר, וזה... אבל לא בגלל שהם עולים לארץ, הם כבר צדיקי הדור. אתה לא יודע כל הדברים המלוכלכים שעשו אז. אז תגיד, לא, ודאי אני לא אגיד, לשון הרע. אבל בן כלדי, היו דברים מאוד מגעילים ומלוכים. בן אדם לחברו, היה קיבוץ אשדות יעקב. חלק היו במפלגה השמאלנית הזאת, חלק במפלגה השמאלנית הזאת. ולא הסתדרו יחד. חתכו את הקיבוץ לשתיים. אשדות יעקב איחוד, אשדות יעקב מאוחד. כי שני המפלגות המפולגות קראו כל אחד לעצמם איחוד ומאוחד. אנשים היו ברוגז. לא דיברו אחד עם השני. לפעמים משפחות התפלגו בגלל זה. הבעל הוא כזה, האישה היא כזאת, נתגרשו, תגיד, אתם לא נורמליים, לגמרי לא נורמליים. לא, אבל תראה, אידיאולוגיה, זה לא קשה. זה הגזמתם. אז אתה רואה, זה לא מי יודע מה. במיוחד החרדים אמרו, זה משיח, אבל, בתוך תוכם מסתדרת שכינת אל חי. גם בזה יש כוח נסתר. בגוף יש כוח נסתר, במצווה יש כוח נסתר. ובשיבת ציון יש כוח נסתר. אדם הוא חושב שלמה הוא חוזר לארץ, בגלל סיבות 1, 2, 3, 4, 5. לא נכון, השכינה שחוזרת ארץ ישראל, ואתה לא קולט את זה. מה גדלו מעשיך השם, מה עמגו מחשבותיך. זה עמוק, אתה חושב שאתה בורח מרוסיה לארץ בגלל הפוגרומים. לא נכון. אלא בגלל שהנשמה משתוקקת לארץ ישראל. אין דבר כזה נשמה. אין דבר, אל תבלבל במוח. זה תהליך פנימי. זוכר אישה אחת. בחורה. צעירה. נוצריה. גרה בניו יורק. באיזה עליית גג. אמרה, לא חסר לי כלום. דירה נחמדה תחת עליית גג. עבודה שאהבתי. בויפרנד, לא יודע איך אומרים בעברית, בויפרנד. ולא חסר לי כלום. יום אחד ראיתי פליירים, תיירות ארץ ישראל. הסתכלתי בתמונות, והתמונות אמרו לי,
בואי, בואי. אמרתי לתמונות, אני בא. אבל איך אני בא? אין לי גרוש בכיס. ואני גם לא יכול לעזר בסוכנות היהודית, כי אני גויה. אמרתי לעצמי, כל יום אני חוסך את דולר. כשיש לי $1,000, אני עולה. ביום דולר האלף, המאה השמש זכה בשמנו יוק. טלפנתי לבוס שלי, היי בוס, אני לא חוזרת היום לעבודה. זה מה שטוב באמריקה. אפשר מיום למחרת לעזוב עבודה. כמובן, אפשר גם יום למחרת לזרוק אותך מעבודה. היי בוס, אז הוא אמר, אז מה נעשה בלעדיך? מה שעשיתם לפני שבאתי. גוד ביי סר, קלוק. נסעתי באונייה, ראיתי מרחוק את חיפה, והחוף אמר לי, בואי, בואי. אמרתי, אני בא, אני בא. הגעתי. ואחר כך גם התגיירה, הייתה אישה צדיקה. כל פנימי אמר, בואי, בואי. טוב, זה סיפור מעניין, של אותה אישה, זכרונה לברכה. אבל זה מה שקרה לכל כלל ישראל. בואי, בואי. בשפת אמת הוא מביא מספר הזוהר. שאברהם אבינו כידוע יצא לדרך לארץ ישראל לפני שהשם אמר לו, לך לך. כבואה בסוף פרשת נוח. בת קול אמרה לאברהם אבינו, בוא. אומר השפת אמת, גם עכשיו שיש בת קול, שאומרת, בוא. אבל אני לא שומע כלום. זה בעיה שלך שאתה לא שומע כלום. אבל יש בת קול. שאומרת בו, זה תהליך פנימי, עמוק, שיבת ציון, ובניין הארץ, וקמת המדינה, וכל מה שקורה בארצנו. אם אתה לא מבין, לא שאתה מבין הרי זה תורה, אף אחד לא מבין הרי זה תורה, אבל אם אתה לא יודע שיש רזים, אתה באמת עלול להתלבט. ואומר, מה עכשיו המדינה הזאת, מה החוקים האלה, מה זה ממשלת הכופרים, לסגור את זה תלמידי תורה, וזה מכות ברוך. אני לא יודע עכשיו אם זה טוב שסוגרים, זה לא טוב, זה לא הנושא שלנו. אלא, לא רואים את הצד הפנימי הגניז שיש. אז יש אור גנוז במצוות, יש אור גנוז בתנועת שיבת ציון, ובכלל יש אור גנוז באדם, זה הנשמה, יש אור גנוז בכל ההוויה, ואתה מרייץ. אנחנו מודים שזה רעיון עמוק, הוא כתוב בקיצור. ועובדה שהרבה אנשים הם כופרים. אז מה עושים איתם? טוב, אבל אמרת, העדר היקר, בסדר, בסדר. אנחנו עוד לא בעדר. אנחנו עוד לא. אנחנו אחרי העדר היקר. זה המאמר הראשון. אבל זה המאמר הבא. ייסורים הם מרקים. איך? כדי להגיע לאמונה גדולה, פרדוקס, צריך לרקוב על כנפי הכפירה. איך הכפירה תביא לאמונה. זה תרגיל מאוד מאוד מעניין. טוב, עד כאן היום. תודה רבה. Thank you.
לפעמים.